אז מה חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון חדש. אז היום אנחנו בפרק 2 של הסדרה שלנו, שזה הסדרת מיינקראפט. אז בסרטון אנחנו הולכים היום לשפר את הבייס. לא, קריפר. היי חברים, אנחנו הולכים בוא נלך להשיג עוד אוכל, כאילו בוא נחקור את הכפר קודם. וואי, בוא נבדוק בית הזה. טבע, תפתח בעוד 3, 2, 1. וואו, אין מצב, הייתי חייב את זה. לא תפיקס, אנחנו נשתמש לזה סוס. אני אכין רוצה שיהיה לי גם סוס בהמשך. כל זה אני לא צריך. יאללה, בוא נלך להכין את השיטה שלנו. בוא נלך. אז חברים, יש פה פרות, נהרוג אותם. כן, יאללה, בואי לכאן. בואו ניכנס. אוקיי, בואו נשאיר את זה כחווה שלי. בואו נהרוג, אנחנו נשאיר בשר. יאללה, גם אותה. יפה. צריך את הבשר. אז אנחנו נחזור. צנון, גדל גם צנון. אז אוקיי, יש כאן הנה הבית שלה. אז בוא נלך גם לחצוב עצים לשפר את הבית. בוא נלך גם להביא סטון. אני רוצה לעשות ככה, לחצוב אדמה, לסדר אותה כאן, ואז לבנות, כאילו שהבית יהיה ככה עד לכאן רוחב. פשוט כאן נפרק
אז קודם כל בואו נלך, בואו נראה של אוכל. אם אני ואת לא הולכים, אין טעם. מוכנה? אני מעדכן אותי בחצי שעה הקרובה, אני באה לקחת אותך, בסדר? תהיי מוכנה בקטע של לצאת. תקשיב אליו שיבוא עכשיו. אז לידנו חיטה אוי, רצינו לבנות בית, אבל פעם זה לא יקרה, זה יקרה בפעם הבאה. בוא נסדר שנייה את הזה. יש לנו מספיק בשביל תיבה. תיבה, יופי. שים פה את זה. או הדרך הזה נצטרך. תשלוש תפוח אדמה כאן. תתש את זה. את זה, את הדלתות אולי נבנה. וכזאת. את זה ואת זה. בוא נעשה ככה. מתקשרים אליך שילה מתקשרים אליך. רגע. יומי זה. זהו. ככה נעשה.
בסרטון שלנו אני פלאפי, גם פלאפי, טבע חדשה עם המוצרים מצאתי טבע בניתי חווה אז זה היה הסרטון להיום, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי וכולם